עכשיו אנחנו לפרשת חטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן, ואנחנו ממשיכים לעקוב אחר מה שמתרחש שם. פתיחת תיקי האימוץ אמורה להיות אחד הכלים הכי משמעותיים בדרך לגילוי האמת בפרשה הזאת, ואתמול אישרה ועדת השרים לחקיקה עוד צעד בדרך לשם, הצעת חוק שנוגעת לפתיחת התיקים האלה, תיקי האימוץ האלה, והיוזמת של הצעת החוק היא גם מי שעומדת בראש הוועדה המיוחדת לבדיקת הפרשה, חברת הכנסת נורית קורן. שלום, לילה שלום, טוב לך. לילה טוב. אז מה יש בהצעת החוק הזאת? הרי אנחנו יודעים שחוק האימוץ, מי שיכול לפתוח את התיק, זה רק הילד המאומץ. וכאן אני באה לעשות תיקון ולומר שהמשפחה היא זו שתוכל לבוא ולפתוח את התיק. עד היום מה שקורה, שבעצם המשפחה לא יכולה לעשות שום הליך, ולמעשה, מתחילת הפרשה, ברגע שהוועדה שבראשותי קמה, אז הקמתי צוות בין משרדי, וגם הגעתי להסכמות עם משרד הרווחה, עם השירות למען הילד, וגם עם משרד המשפטים, שאני יכולה לשאול אם יש תיק, והם עונים לי. אבל זה הסכמה. ואני רציתי שהדבר יהיה מסודר בצורה ויהיה עוגן בחוק, כי אני לא יודעת מה יהיה מחר. וכדי שנוכל לעבוד, אז הצעת החוק הזאת היא לחמש שנים, והיא בעצם תאפשר למשפחות לבוא ולדעת, קודם כל לשאול, יש תיק? ממשיכים הלאה, פונים לבית משפט, ומבקשים לפתוח את התיק. כלומר, אין כאן משפט... שום גוף שעומד, אחרי שהצעת החוק הזאת כמובן תאושר בהמשך, ותאושר סופית, אין גוף שעומד או יעמוד בין המשפחות לבין הנגישות שלהם לתיקי האימוץ. כלומר, נכון. למעשה אנחנו מדברים על הליך אימוץ כפי שהוא מתקיים עד עכשיו למעשה. של נכון. פנייה לרשויות ובקשה לפתיחת התיק. נכון, זה יהיה פנייה לרשויות, יש תיק, אם יש תיק פונים לבית משפט, בית משפט מאשר, הרציונל יהיה לאפשר ולפתוח, ואז יוכלו לפתוח את התיק ולראות מי הילד המאומץ ולפנות לילד. זה הליך שלא נעשה מעולם במדינת ישראל, וצריך להגיד שכאן יש הסכמה מאוד חשובה, כן. וזאת הדרך באמת לפצח עכשיו. אנחנו יודעים שתיקי האימוץ, זה בעצם הדרך לפצח את פרשת ילדי תימן, המזרח עכשיו, והבלקן. אלה דברים שאת גם אמרת בתחילת הדרך, חברת המסת קורן, כשנכנסת נכון. לכל הדבר הזה, לפני קצת יותר משנתיים, אמרת תיקי האימוץ האלה, שם נמצאת האמת שאנחנו מחפשים בפרשה הזאת. נכון, כי אם נעשה הליך של אימוץ ילדים דרך בית משפט, אז צריך להיות תיק מסודר. ואם אין לנו תיק מסודר, אז אנחנו בעצם נמצאים פה בבעיה. וצריך להתחיל, התחלתי מכך שחוקקתי את החוק לפתיחת קברים, כן. והוא כבר נמצא והוא על סדר היום, ועכשיו הגיע התור של תיקי האימוץ, והנה אני ממשיכה הלאה. טוב, אז הנה למרות כל המהלכים האלה, באות המשפחות, או ליתר דיוק עמותת אמרם, ופורום המשפחות שאיתם, וטוען כל זה לא מספיק. למעשה נורית קורן עומדת חוצץ בינינו, במסע ומתן הישיר שאנחנו מנסים לקיים מול משרד ראש הממשלה, בכל נושא ההכרה, ומי שבעצם מונעת את כל ההליך הזה, מונעת את כל המסע ומתן הזה, זו יושבת כאן מולי. אז בעצם, יש כאן תהליך גדול שנעשה. קודם כל, לפתוח את החיסיון על התיקים, אחר כך להיאבק, להקים את הוועדה. ובעצם אני מובילה את המהלך הזה של מסע ומתן. בצוות יש כמה וכמה ארגונים ואנשים שלקחו חלק בצוות. גם אמרם, גם פורום המשפחות, גם אחים וקיימים, ויש עוד אנשים. עכשיו, במסע ומתן... יש משפחות, את אומרת, שלא מיוצגות בתוך כל הפורומים האלה, וגם הן מחפשות את האמת שלהן. אתה יודע שהעמותות כן. האלה בעצם זה עמותות שקמו, הם החליטו שהם מייצגות את המשפחות, והם נמצאים פה עכשיו, יש גם אנשים ששנים רבות פעלו בנושא הזה, ולא הגיעו לשום כלומר, דבר. כלומר, את אומרת לי כאן, חברת הכנסת קורן, הפעילות שלי לא מעכבת בשום צורה את המסע ומתן שמתקיים מול המדינה בדבר הכרה, בדבר הדרישות האחרות שמבקשות המשפחות. נהפוכו. אני פועלת מול ראש הממשלה, וגורמת לכך ש... גם ראש הממשלה יבין את הקו של טובת המשפחות וחקר האמת ולתת תשובות למשפחות. הרי הוועדה שלי קמה לצורך זה, לתת תשובות אמת למשפחות. כי עד עכשיו מה קרה? היו רק ועדות
כהן קדמי, שזאת הייתה ועדת החקירה המלאכתית, שתי ועדות בדיקה, הם לא נתנו תשובות, הם רק השתיקו. מרגע שהוועדה שלי התחילה לעבוד, היא נותנת תשובות למשפחות. נכון, לא תמיד הן נותנות את התשובות שהיינו רוצים לשמוע, שבין המשפחה חי ולהמשיך. גם לא תמיד יש תשובות לצערי. ולא תמיד יש ניירת שאנחנו יכולים, אבל אנחנו בודקים כל מה שרק אפשר. המסע ומתן זה בעצם לבוא ולומר, זה שעת רצון עכשיו. צריך להידבר עם הממשלה, ואם הממשלה רוצה לתת פתרון, עכשיו צריך לקחת את הפתרון ולראות איך נותנים תשובות למשפחות, כי בראש מעייניי עומדות רק טובת המשפחות וחקר האמת. חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך.